בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. קפה מוכן? עם הקפה... רגע, יש בעדשה זה, תחלוף. הנה, דמשק, מה זה דמשק? זה העיר בירה של סוריה. נכון, אתמול הסברתי לך שסוריה פה, תראו את הערפילים. הנה האוהל. ניכנס לתוך האוהל. ככה זה נראה האוהל אחרי לילה. השק שינה רטוב לגמרי. האוהל הזה לא נגד מים בכלל. הענן הזה פשוט הרטיב אותנו לגמרי. רואים אותו כאן. כאן אתמול הצלחנו לראות לתוך העמק הזה, עכשיו לא רואים כלום. בוא. כל לבן, כל ענן. כמה אנשים האלה? כבר איך ישנת? לא, בסוריה? כמה מיליון יש בסוריה? כמה אנשים? יש איזה 10 מיליון, 15. נו, אז איך הפוחדים מאיתנו, הפוחדנים האלה? איך ישנת? ואנחנו 7 מיליון. נכון. אבל איך הם פוחדים מאיתנו? בגלל שהסורים לא אוהבים אותנו.